זה אמרתי שלא תודה, אני אעשה וידאו. אז לא, עכשיו לא, כשאתה דיברת לא. איזה יופי זה. איך רואים פה את הוידאו? טוב. איתי את הגר פה עכשיו, אני כן. היא ממש מתעקשת לעלות עליו, אה? שליטה. גיל אמר שזה כנראה שליטה. מים, עכשיו יש את המים. אתה רוצה לסלם אותך ולפף אותו? לא, טוב. מיד חם לו, נחזיב את זה. יכול להיות שתוקפלים את הדבר? מה? יאמה, כל איזה כלב. טיפש. טיפשי. תשים למות פעם את זה. איזה טיפשי, אתה טיפשי. ותראה נחנח כזה. כן, ממש. אנחנו יודעים שהוא... אנחנו באמצע הדרך, אנחנו באמצע הדרך, עוד לא הגענו לקניון.
רבי, מית, מה? תח רבי כלב, טוב